נשמע? ברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, ארז תדמור! מה קורה? בסדר גמור. אחד מתותחי הימין, צריך להגיד. רק שתהיה החלת ריבונות, ואז נוכל להגיד באמת. נו, זה לא סימנים טובים כל הסיפור הזה. טוב, נדבר על זה אחרי זה, עזוב אותך. תראו מי נמצא איתנו היום, פעם ראשונה בפטריוטים, יוסף חדש! שלום, שלום. בדרך כלל מקובל שמי שבא לפה פעם ראשונה מסביר מי הוא, מה הוא, איך הוא הגיע לפה, איך הוא נחת בכיסא הזה, אז תן כמה מילים. יוסף חדד, מנצרת, אני מנכ"ל עמותת ביחד ערבים זה לזה, עמותה ערבית-ישראלית שמטרתה לחבר את המגזר הערבי-ישראלי, להיות חלק אינטגרלי מהחברה הישראלית. תומכים מאוד בנושא שירות הלאומי. המוטו שלנו זה לשרת את המדינה ובו זמנית לשרת את הקהילה שלנו. אתה שירתת בצה"ל? אני שירתי בצה"ל, אני גם נכה צה"ל, נפצעתי קשה במלחמת לבנון השנייה. ובין היתר, חוץ מבעצם גם לעסוק בעניינים הפנימיים הערבי-ישראלי ולשפר את המצב הערבי-ישראלי כאן בארץ ישראל, אנחנו גם כעמותה ערבית-ישראלית יוצאים החוצה ומדברים בשם ישראל, מציגים את כל התמונה הכוללת, כולל הדברים הפחות טובים. מעניין. וכמובן, רק דברים טובים ומייצגים את המדינה בכבוד. בעזרת השם. כן, אתה שגריר של מדינת ישראל, שגריר מכובד ועושה עבודה מדהימה. ישראל מאיר, רבותיי! מה קורה? טוב, מצוין, מה שלומך? ברוך השם, מה איתך? מעולה. ערב טוב, עם סיפוח, בלי סיפוח, אני בעד, אבל הערב יהיה טוב. אוקיי, ובפינת השמאלני המוכה והעמוקה, נמצא איתנו הערב יריב אופנהיימר. טוב, מעניינים. מה קורה? לא רע. תקריא לנו מה שקראת לנו עכשיו לפני שנייה, שיש... אם אתה כבר מתעקש, חדשות 13 מדווחים שגילת בנט, אשתו של נפתלי, הקונדיטורית, אומרת במענה לכתב תביעה של איתמר בן גביר, למרות שבן גביר מציג חזות של איש ימין קיצוני כלפי חוץ, הוא מופעל מזה שנים ארוכות כסוכן מטעם שבק, ומטרתו לאסוף מידע על פעילי ימין קיצוני. וואי וואי, איזה תביעה היא הולכת לחטוף. וואי וואי. נגיד לך. כל מי שאומר את זה הוא תובע. לא, אבל בהליכי משפט מותר לך בכתב ההגנה לכתוב מה שאתה רוצה, יש לך חסינות. אה, כן? אז הרבה פעמים אפשר להשתמש בכתב ההגנה. הבנתי. בשביל לפרוס איזה שמועה שאתה רק רוצה, ויש לך חסינות. הייתי מעלה אותו על הקו. טלי, מדבר עם העורכת. טלי, אם מתאים לכם, תעלו את איתמר על הקו לתגובה, זה יכול להיות מגניב. פטיש לא הביאו. אם זה בסדר מבחינתכם ומבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל. קשר הפטיש. כן, כן, להתחיל, להתחיל, להתחיל. אוקיי, שני שחקני מכבי תל אביב שוחררו מהחקירה אחרי 4 שעות. רבותיי, הדיווחים הערב בתקשורת שהתיק הזה הולך להיסגר, אין עבירה פלילית. זהו, עשו לינץ'. הרגו את האנשים, הרגו את הכדורגלנים, שיימינג לבנות, כולם סבלו, כולם נפלו. ועכשיו סוגרים את התיק, ואנחנו התנקנו, אנחנו נורא צדיקים, ויאללה, בואו נמשיך ללינץ' הבא. מי רוצה לפתוח? אני אפתח עם זה כאוהד מכבי תל אביב, ועדיין, יחד עם זאת אני אגיד, חשוב להגיד בנושא השחקנים, חזקת החפות נשארת עד שבאמת יוכח אחרת. לא, לא, התיק כנראה נסגר. לא, לא, אין בעיה, אין בעיה. אני אומר שהשיח היה שיח מאוד קשה כלפי אותם שחקנים, ותמיד אני אומר, צריך באמת להמתין בכל תיק. הדיבור הוא שפשוט הם שיקרו, הנערות האלה שיקרו, ואמרו שהן בנות כמעט 18 או משהו כזה, 17.5, 18. זה נכון. ועבדו עליהם, שאלו ודיברו, ויש הקלטות, ויש תיעודים, ויש תקור. אני יותר חשוב לי להגיד דווקא משני הצדדים, לבוא ולהגיד, חברים, על השחקנים לא היה צריך להרוג אותם מלכתחילה, וגם על הנערות לא היה צריך לעשות שיימינג, והסיפור הזה היה צריך להיסגר בצורה מאוד, אתה יודע, בתוך הדלתות של גם המשטרה וגם בית הספר ומועדון מכבי תל אביב, ואני חושב שבמידה וכן היה משהו, השחקנים האלו היו חייבים להיענש בחומרת הענישה. אבל אין. ואגב, רק משהו חשוב, מוסרית, כן? השחקנים האלה לצערי, לצערי, איבדו לא מעט מהכבוד למה? שלהם. כי בשורה התחתונה, אלא, במיוחד שמישהו אחד מהם הוא נשוי, להגיע למצב למה כזה... למה זה קשור? למה זה עסק שלך אם הוא נשוי או לא נשוי? אני חושב... מה אכפת לך מה הוא עושה? אני חושב... למה זה עסק שלך? אין לעניין של עסק, זה עניין מוסרי. אנחנו כחברה לא יכולים להרשות לעצמנו, לשים את עצמנו במקומות כאלו. כך אני מאמין. תראה, שאלת הנשוי או לא נשוי זה באמת שאלה של בן אדם וההחלטות שהוא מקבל לחיים שלו. יש כאן פרשה שאף אחד לא יוצא ממנה טוב, צריך לומר את האמת. גם מי שחושב שזה לא פלילי ועשו והדברים שאתה אמרת, בסוף המציאות היא לא מציאות מחמיאה. ילדות,
17, זאת לא השאלה. 18. זאת לא השאלה. לא, אבל אם אתה רוצה, אתה רוצה שאני אבקר את הנערות האלה, להתנהגות האלה? לא, אני מדבר עליך, אני מחפש. מה אתה רוצה, שאני אקרא להם פרחות? לא, לא, אני מדבר עליך. מה העניין? אני אתנסה עליהם עכשיו? זה מה שהם רצו. לא, אני מדבר. אבל הם נוכלות, הם שיקרו, זה העניין. אבל כאן הם שיקרו והם שינו והם לא 16, הם 17. בסוף אני לא מדבר על הילדות, אני מדבר על השחקנים. אתם מכירים את המציאות, אתם יודעים שאתם גם סמל הלאה, אתם גם יודעים שאתם חשופים וזה ייצא, ואתם יודעים גם שבתוך הארבע קירות זה דבר מכוער של ניצול, של הערצה של מישהי. מה ניצול? הם אמרו שהן מבוגרות. עזוב, מה הם אמרו? שהן בנות 30 עכשיו? אני אגיד לך מה הנקודה. הם אמרו שהן בנות 17 והן בעצם... אנחנו לא יודעים את העובדות, כי לא היינו שם, אנחנו לא יודעים. אבל יש מקרים שבהם נוח לאדם להאמין למי שעובדת עליו. היה נוח להם שיעבדו עליהם. אז אני לא יודע את זה ב-100%, אבל זה לא המקרה הראשון מן הסתם, ויש פה תרבות חולה. התרבות הזו של... אני לא יודע איך לקרוא לזה. לנצל להערצה. של... זה לא רק לנצל להערצה. זה... כל ההערצה הזו מלכתחילה. זה... ו... אתה יודע, החליפו... אני חושב שאתה נוגע בנקודה. אני חושב שהנקודה היא... התרבות היא חולה. שיש פה הרבה קנאה והרבה שימת עין על אנשים מצליחים ועל אנשים שהולך להם ושיש להם תהילה ושיש להם הרבה כסף ורוצים לפגוע בהם. לא, אבל תראה, זה צד אחד של זה, אבל הצד השני של זה הוא גם הצד המוסרי. והצד המוסרי אומר, אתה לא יכול להגיד, היא כתבה לי שהיא בת 18 באינסטגרם וזהו ונגמר. יש לך אחריות קצת יותר. על כל אחד מאיתנו יש אחריות קצת יותר. אנחנו חיים בתוך מציאות שהכי לגיטימי. זאת אומרת, זה כל התקשורת, תסתכל בתוכניות, בסרטים שכולם עושים בינג', תסתכל בפרסומות, זה הכי לגיטימי. כשמרנים, רגע, אילון, כשמרנים מודרניים, לא שמרנים של פעם, אבל שמרנים מודרניים. גם עם זה יש לנו בעיה. יש לנו בעיה עם התרבות הזאת. אם זה היה אצל חרדים או אצל דתיים, אני יכול להגיד. אני בכל בוקר מודה לבורא העולם שנתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, ואירועים מהסוג הזה הם כל כך מחזקים לי את זה. כי מה המקסימום הצלחה שתהיה? שהם יוכיחו שהם ידעו, שהם אמרו להם שהם בנות, הם הגיעו עם תעודות זהות. נו באמת, זה רציני. יש קונספט מעולה שעובד במקרים כאלו, וכתבו אותו לפני אלפי שנים, וחז"ל שימרו אותו, וזה נראה פרימיטיבי ומיושן וקיצוני. אבל מה לעשות? אתה מבוטח יותר. שמה הקונספט? אתה רוצה שאני אגיד לך את זה לפי אמות המידה שלי? אני לא מתייחד בחדר סגור עם אישה שאינה אשתי. איחוד. ברור, ודאי. אני בערוץ 20, אני מרגיש בנוח לדבר על זה. בין זה, אגב, לבין מתירנות מוחלטת. ואני חושב שגם בחורה בת 20 או 25, שהולכת סתם עם כדורגלן שהיא פגשה לפני 5 דקות, דרך זה תרבות חולה. זה גועל נפש. אוקיי, כי אין שם שום דבר חוץ מהערצה. כל פה התרבות פה מתירה את זה, וזה לגיטימי, אז רבותיי, אל תבואו לספר כדורגלן. לא, אבל מותר להם אוקיי, רבותיי, בואו נמשיך הלאה בבקשה. הנושא הבא בבקשה, אם אפשר, לעבור הלאה. תודה. יום חדש, משבר חדש. מסתבר שגנץ הסכים לדרישת נתניהו. כך לפחות טוענים בסביבתו. בכחול לבן דווקא מכחישים. הפגישה בין השתיים הסתיימה ללא הסכמות שוב, ונראה כי קרב גרסאות ארוך עוד לפנינו. טוב, רבותיי, תראו, הקואליציה הזאת, זה קלקולים מהיום הראשון, בלגנים, נתניהו רוצה לשנות את ההסכם עם גנץ, שהוא יהיה ראש ממשלה עם בגץ פוסל אותו מראש ממשלה חלופי, והריבונות, אין שם הסכמות, עוד אף אחד לא שמע מה אשכנזי וגנץ חושבים על הריבונות, כן רוצים, לא רוצים, מה רוצים, לא ברור, רבותיי, ארז, תתחיל. תראו, בסוף, שורה תחתונה, אם הייתה פה הזדמנות להכיל ריבונות על 30% מיוש, למחוק את הסכנה הקיומית, סכנה קיומית ממש, למחוק את הסכנה הקיומית הזו משולחן, ואנחנו כמדינה בסוף, בסופו של דבר נפספס אותה, זה יכול להיות שההיסטוריונים יסתכלו על זה כבכייה לדורות. באמת, זה, אתה לא יכול לדעת... משהו יהיה, ארז, משהו יהיה. מה זה משהו? א', יכול להיות שמשהו יהיה, אבל... אני אומר שוב, בסוף, בסוף, בסוף. קווי 67 הם גבולות שבסיטואציה כלשהי יכולים להבקיע אותם, קל יהיה להבקיע אותם, קל לתפוס אותך לא מוכן עם מכנסיים למטה, גם דמוגרפית יכולים לשטוף לך את השטח מיליונים של ערבים מהמדינות השכנות. אם הייתה פה הזדמנות ואנחנו נפסס אותה, זה בלתי נסלח. אם כמדינה, כחברה, אז מה, כעם... אז לשמור על הממשלה ולעשות ריבונות. אנחנו צריכים... אני הייתי מוכן להקפיא, לוותר, את כל הוויתורים מחזיקי הלכת שנעשו, כדי שתהיה החלת ריבונות. אנחנו חייבים ללכת על זה בכל דרך. יריב. הריבונות מציירת את הניתוק שיש בין הימין לבין הציבור, ואני לא מדבר על הציבור השמאלני, אני מדבר על כלל הציבור. יש כאן מדינה שלמה ששמחה שיש ממשלה שטפל בקורונה. במקום זה אנחנו רואים שנתניהו, מה שמעניין אותו זה שני דברים. אחד, זה אם הוא יצא מבלפור או לא, ושתיים, זה הריבונות על השטחים ועל ההתנחלויות. וזה בעיניי גול עצמי של הימין.
שדווקא בתקופה הזאת, שהיא תקופה שהציבור הישראלי רוצה לראות ממשלה שדואגת לטובתו, עוד פעם מתעסקים בכמה התנחלויות ובכמה מאחזים. זה לא כמה התנחלויות, זה חמצן וזה ביטחון למדינה שלא תלויה. חברים, אני רוצה לקחת את זה לזווית אחרת לגמרי. אני אחד מאלה שדיבר ותמך בכל נושא ממשלת האחדות. רגע, שנייה, בן גביר על הקו. בן גביר, תחכה שתי דקות ואנחנו איתך. תחכה שנייה, נגמור את ה... יוסף. טוב, אני אשלים רק את המשפט ואני אגיד, אני תמכתי בממשלת האחדות, כי בסופו של דבר, מי שעדיין, מי ששכח, בסופו של דבר הקורונה עדיין כאן, והעסקים הקטנים והאנשים הפשוטים, אנחנו היינו צריכים, אבל זה כל העניין, שאני לא מסתכל על העניין של ריבונות, או מסתכל עכשיו על, אני כן מסתכל על טובת עם ישראל, ובמקום לחשוב על, אם באמת ישראל לפני הכל, ואם באמת החברה הישראלית היא מעל הכל, צריכים להבין שצריך לעשות הכל, כדי שהממשלה הזאת כן תשרוד, וכן נמשיך הלאה. בין, ריבונות, כן או לא? אני חושב שהבסיס של, של תוכנית טראמפ, תוכנית ה-100, היא בסיס נכון, גם כלפי הפלסטינים, אוקיי. ולכן אני בעד אם, אבל יש לא מעט, יש סעיפים שחייבים לדבר עליהם. אגב, אני מוכן לוותר על המשפט שיש לי תמורת שאלה לאיתמר, אבל הכאב ראש של הממשלה הזה, שפשוט צריכים להקל שיש פה שותפות. גנץ קם בבוקר ואומר, כל יום צריך להתנצל למה אני יושב עם נתניהו באותה ממשלה, וזה לא קשור, גם אחרי שתהיה ריבונות, נשמעו כל מיני קולות כאלה. עזוב, אתה איתו, אתה יושב איתו באותה ממשלה, היה, שכחנו, גם אמרת שלא יהיה פרוטקשן לחמאס. מה האינטרס הקיומי של מדינת ישראל? זה מה שגנץ צריך לשאול את עצמו, וגם הוא יודע שכבד שישי... נכון, אבל גנץ קם בבוקר ואומר, אני אמרתי רק לא ביבי. אבל גם יאיר לפיד, אמרתי לו, כשאתה ישבת מה הם אמרו, הוא אמר, אני לא יודע. ארז, האינטרס הקיומי של מדינת ישראל זה לחסל את הסיכוי לשלום, זה האינטרס הקיומי שלנו. אוקיי, גלעד בנט שמאשימה אותך שאתה סוכן שבק. קודם כל אני סוכן לבקש פיצוח של גלעד בנט לבדיקה פסיכיאטרית. ועליי רק לפני חצי שנה אמר עליי בבחירות שאני נגד המדינה, נגד צה"ל, נגד החיילים. אז רגע, אם אני סוכן שבק, אני עובד אצל המדינה. אבל האמת היא שאני מבין את גלעד, אני מבין את נפתלי, הם מאוד רחוצים. יש לנו פגיעת לשון הרע, גלעד אמרה דברים חמורים נגד עוצמה יהודית, היא אמרה שפרצנו לה לבית. אנחנו טבענו אותה, נפתלי מאוד מאוד לחוץ שאני אעלה את גלעד על דוכן העדים, אני אחקור אותה על הסכסוכים עם השכנים שם, אני אחקור אותה על ההדלפות מלשכת נתניהו, על כל הפקידה שלהם בערכים של הימין, ולכן אני מביא את הלחץ, זה בסדר, אבל אני תחקר על דוכן העדים, הכל בסדר. תודה רבה, תודה איתמר בן גביר, תודה על התגובה הזאת. אפשר להמשיך הלאה. איך הוא מחליט איזה סכום הוא טוב? אני חייב לדעת. תראה, אנחנו עשינו את כל עבודתנו, מילינו את כל מה שהוטל עלינו, לימדנו את התלמידים ללא חשבון של זמן וציוד אישי. למה הוא רוצה להוסיף עכשיו עוד 9 ימים? הוא כאלוף בצבא יודע מה זה אווירת סוף קורס. אנחנו נמצאים עכשיו בסוף שנת הלימודים, תלמידים מתכוננים למסיבות סיום, לכל מיני אירועים שהם כבר לא לימודים. הוא רוצה להוסיף עוד 9 ימים אומללים, ואני קורא להם אומללים, כאשר יש מגפה, יש סיכון להידבקות, תלמידים לא יבואו לבית הספר. מה הוא מעוניין לעשות? הוא רוצה להחזיק אותנו בכוח? טוב, מי שיכול להסביר לי את האירוע? אני איבדתי קשב וריכוז עם הסיפור הזה. מה הם רוצים? מה קורה? יש לי 4 ילדים. ג'ובות. בגן, ביסודי, נכון, בחטיפת ביניים. נכון, זה עניין של כסף. בכל מקום, ואני... תעזבו, תגידו מה... מאוס, מאוס, הוועדים האלה חולבים... סוחטים, הכל באיומים כל הזמן, חוסר התחשבות באינטרס הלאומי, חוסר התחשבות באזרחי ישראל, רק כמה שיותר, כמה שיותר, כמה שיותר, די, גועל נפש. אבל אני רוצה להגיד לך משהו חשוב, יריב, תקשיב טוב. אני, יש לי כמה חברים שהם מורים. אחד הדברים הכי גרועים שהיו, שקרו לאותם מורים, שאני יודע שהם עובדים קשה, תבינו, זה הבסיס של החינוך שלנו, המורים האלו, זה בעצם גם יו"ר ארגון המורים וגם יושבת ראש הסתדרות המורים, גם יפה וגם רז. הם, זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות למורים כנציגים שלהם במדינת ישראל. אני רוצה להגיד... זה גם הכי לא חינוכי שיש. אני יכול להגיד לך שהם גם בעצמם, המורים בעצמם, לא באמת אוהבים אותם. ויותר מזה אני אגיד לכם, חברים, בסוף צריך להגיע למה שנקרא עמק השווה. המורים, זה הבסיס של החינוך שלנו, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לא להגיע איתם לעמק השווה. מגיע להם, הם עובדים קשה. גם כשהם בחופשת הקיץ, הם עדיין עובדים. מי שרוצה מורה טוב לילד או לילדה שלו, צריך לשלם כמו שצריך. נכון. האנשים האלה והוועדים
דואגים לכך שהמורים לא ינוצלו ולא יעבדו בחינם. אתה לא יכול, אתה לא יכול לדבר. אני לא אמרתי שהם לא צריכים להיות מיוצגים. הם פוגעים באיכות המורים. לא, הם לא פוגעים. הייצוג שלהם הוא לא הכי נכון שיש. רגע שנייה, כשמורה בא למערכת החינוך, הוא רוצה לדעת שיש מי ששומר על התנאים. איך התקציבים כל הזמן גדלים, ומה שמגיע למטה הוא הקצה של הקצה. יש לך יותר ויותר תלמידים, אז ברור שהתקציב גדול. לא, גם פר תלמיד, התקציבים גדלים כל הזמן. אולי הם מגינים על מורים לא טובים, ואולי הם לא מאפשרים תחרות טובה, ואולי הם לא מאפשרים הצטיינות, ואולי הם לא מאפשרים לזה שהמערכת הזאת תפרח. להפך. כי זה הרבה פעמים סטגנציות שעושים ועדים. לא, ממש לא בוועדים האלה. מה שאתה רואה בוועדים האלה, במיוחד במאבקים האלה על סוף השנה, אתה רואה דרישה בסיסית, הגיונית. בן אדם עובד, שיקבל על זה תגמול. ולא יורידו לו את ימי החופש, ויגידו, עכשיו תלמד ימי החופש שלך. תשמע, אם כבר השבצתי במגזר שלי לגבי אמות מוסר של תורה, אז גילוי נאות, הילדים שלי לומדים עד תשעה באב. ברוך השם. לא משנה קורונה, לא קורונה, אנחנו סבורים שחודשיים חופש זה לא דבר חינוכי. איפה אתה גר? בפתח תקווה, הילדים שלי לומדים, כן. אוקיי. אבל יש משהו לנו כחברה מאוד מאוד קשה עם הקורונה, שאין רעים ואין טובים, אין אויב. זה לא קשור לא ימין, לא שמאל, לא קשור דתיים, חילונים. ובכוח אנחנו מנסים לעשות משהו, כאילו. אז הסתדרות המורים, זה האיראן שלנו כרגע. הם עכשיו רוצים לקסח לנו את הצורה ולא לתת לנו לצאת לעבוד ולהשאיר לנו את הילדים בבית. חברים, זה לא ככה. זה לא ככה, לא קשור להסתדרות המורים, וגם לא קשור לשר החינוך שהגיע עם זה אווירה צבאית. כך, זה התחושה של השיח. לא, אבל בסוף דבר כן צריך לבוא ולהגיד, חברים, בסוף צריך להגיע לעמק השווה. אי אפשר לבוא ולהגיד, חד וחלק, באמת כמו שאמרת בקבוצה צבאית. מה יגיעו? לשישה ימים, שיעריכו את שנת הלימודים. שישלמו. טוב, נראה לי מצילו את הסיפור הזה, שהילדים יעשו מה שזה, יהיו במסכים. או שיעברו לחינוך החרדי. כן, בסדר. רק לא לחינוך הערבי, כי שם המצב. פרסומות חוזרים אחרי זה. איוש, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך בבקשה. אני רוצה באייטם על החמה. ארגונים ודיאקוניה. ארגון סיוע כנסייתי שוודי במימון ממשלת שוודיה. מגדיר את עצמו כשותף לארגונים קיצוניים, כמו הארגונים האנטישמיים בדיל וסביל, ארגון אלמיזן, שיש לו קשרים לחזית העממית. ארגון אלחק, בין המובילים את קמפיין להעמדת ישראל לבית הדין הבינלאומי בהאג, ICC. מממן בין היתר ארגונים כמו מי מרוויח, ארגון ישראלי היוזם קמפיינים להחרמת בנקים ישראלים וזרים, חברות אבטחה, תשתיות אזרחיות וחברות פרטיות, ומסייע לקמפיינים של BDS ברחבי העולם באיתור חברות לפעול נגדם, ארגון בצלם, ארגון עדאלה, משלחים ומממנים של תוכנית ה-EAPPI, תוכנית הליווי האלקומונית. אוקיי, משלמים פה כסף לחמאס, מכסים הקלות לפלסטינים, 50 מיליון מקטר עובר עכשיו לחמאס שיפסיקו את הבלונים, בימים האחרונים חזרו הבלונים, הם הפריחו בלונים, עכשיו מעבירים 50 מיליון, מפסיקים הבלונים. איך גנץ אמר לפני הבחירות? זה פרוטקשן וזה אצלנו לא יקרה. רק מה, הוא שר הביטחון וגבי אשכנזי שר החוץ. וזה קורה, ומעבירים כסף. ביזיון אחד גדול. הבלונים זה ויכוח כספי. לא כולה, ישראל, בבקשה. הבלונים זה ויכוח כספי, אני לא ידעתי את זה עד הערב. כן, אתה סטארט-אפ, למה לא חשבו על זה קודם לפתור את זה ככה? כמה שווה בלון? נו, אוקיי, זה המצב. ישראל, בוא שנייה אחת נדבר באמת אבל ברצינות, כי אני אחד שמדבר עם לא מעט אנשים מתוך עזה, ומספרים לי מה קורה טוב-טוב, מה קורה אצלהם, בכל המחנות שם ובעיר שלהם שם. ואני יכול להגיד לכם כמה דברים באמת חשובים. קודם כל, זה ביזיון אחד גדול לתשלום פרוטקשן הזה. אסור שזה יקרה בשום אופן, בשום אופן. אחד, הכסף הזה לא מגיע לתושבים בעזה. אני יודע, אני אומר לכם, אני אחד שיודע את זה. הוא לא הולך לעצמאים שם ולחלק? לא, הולך לחמאסניקים שמטפחים, ככה מגדילים קצת את הכיס להם עוד קצת יותר, והולך בדיוק לאותם אנשים שתופסים במחלקה ראשונה לקטר ולדובאי, והולך לבניית מנהרות, והולך לבניית טילים, שבסופו של דבר זורקים אותם עלינו בחזרה. תקשיב לי, תקשיב לי טוב. אף אחד לא טס לא לדובאי ולא לקטר במחלקות ראשונות. אז כנראה שאתה לא מודע, אבל אני יכול להגיד לך... לא, לא, יריב אומר שזה הולך רק למנהרות. אני רוצה להגיד לך שזה הולך רק למנהרות. אף אחד לא יכול להגיד לי אחרת, תקשיב. אנשים שבאים, תקשיב, אנשים שבאים ואומרים לי, לא, אני יודע, אני אומר לך שאני יודע. אז אני אומר לך, אני יודע כי... ותושבי עזה אומרים לי בוודאות, אנחנו סובלים, ואנחנו סובלים בגלל החמאס. ניסו שם פעם אחת לעשות הפגנה, קיבלו בראש, חטפו. ברור, זה ארגון טרור. יוסף, זה ארגון טרור, נו. החמאס זה לא איזה מייקאפ אופטי, כן? אני לא מעריץ שלהם. אבל המציאות היא כזאת.
אם אתה לא מכניס כסף לעזה, שבסוף גם מגיע לאנשים, כי החמאס חייב לשלוט באנשים, ולכן הם צריכים לאכול, אם הם יגיעו לפת לחם, אז הוא לא יכול לשלוט. הוא מגיע בדיוק לאנשים שמחזיקים את הנשק, לא מעבר. לעם זה לא מגיע. בוודאי שכן. לעם זה לא מגיע. אתה פשוט לא אומר נכון. אם אתה לא מכניס לשם כסף, אתה חוטף. מכיוון שכשאנשים שחונקים אותם, זה לא פרוטקשן. בן אדם שחונקים אותו, הוא מתפרע. אם אתה חונק את עזה, אני מתפרע. ארז, בבקשה. ארז רוצה להרחיב לנו את הפריזמה. עד עכשיו היינו בפריזמה מתורצמת. ארז ירחיב לנו אותה. בבקשה. תראה, הסיפור פה, אנחנו דנים פה בפיקסל אחד. בסוף יש לך את החטא הקדמון. על טעויות משלמים. אנחנו עשינו שתי טעויות, שני מעשי איוולת אסטרטגיים. אוסלו, וההתנתקות. עכשיו, כדי לתקן... גן עדן בעזה. לפני זה יחסית היה גן עדן. יחסית להיום, גן עדן. התמודדת מול בקבוקי תמרה. בואו, הייתי משלם 50 מיליון בשביל לחזור לשם. איזה 50 מיליון? 50 מיליארד. ספר את זה לאנשים שנהרגו שם. ישבו שם שתי מילואים למשפחות של... כתף, על מה אתה מדבר? עכשיו רגע... ספקו את זה לחיילים, למשפחות של החיילים שנהרגו. תן לי שנייה, תעשה את המספרים, אין מה להשוות. עכשיו תראה. כשאתה יצרת, הקמת צבא איראני בפאתי אשקלון. עכשיו יש לך שתי גישות, או לחנוק את זה ולווסת ומדי פעם להכניס להם קצת חמצן, או ללכת למלחמה. עכשיו בסוף לא יהיה מנוס, בסוף אנחנו צריכים ללכת למלחמה. בסוף אנחנו לא יכולים להשלים עם זה שיש צבא איראני... אבל כל יום שעובר המלחמה תהיה יותר קשה. לא בטוח, כשאתה חונק אותם כלכלית... הם מצטיידים ויותר טילים. גם אתה מצטייד, אתה גם חונק אותם, יכול להיות. עכשיו תראו, יכול להיות שלא... אני, אין לנו, לאף אחד אין פתרון לזה, אבל זה הלקח. יש פתרון, זה העניין, יש פתרון. זה הלקח האסטרטגי, רגע, משפט אחד. אפשר גם להגיע להסדר. זה הסדר? יריב, רגע, הלקח האסטרטגי. הלקח האסטרטגי. יוסי שריד אמר שאם כשתקום המדינה הפלסטינית, היא תפעל נגדנו תוך 24 שעות, ננקה אותה, נכבוד אותה, ננקה את השטח. ברור. אין חיה כזאת. אין מדינה פלסטינית. כשאתה מקים חמאסטן, אתה צריך לשלם במאות או באלפי חיילים הרוגים כדי לנקות אותה. אסור לחזור על האיבט הזו עוד פעם. זה הלקח הזה. אין מדינה פלסטינית, זה דבר ראשון. דבר שני, כשאתה חונק מדינה, אז היא מתפרעת, ושיחנקו אותך. בוא ניתן להם להבריח את הטילים. גם אתה צריך להבריח את הטילים. לא. משמיע קלטות חדשות מבלפור. שתי עוזרות מדברות, מה אגיד לכם? זרקו את הכביסה המלוכלכת לפח. אני מתכוון לחולצות, לגרביים, כביסה מלוכלכת כזאת. אבל הדובר הזה, את הכביסה המלוכלכת של הפרקליטות, שהם מסתירים בכל מיני מקומות, על זה הוא לעולם לא ידבר. טוב, תראו, אנחנו נמצאים בתוך מלחמה, מלחמת אג'נדות, מלחמת תודעה, אפשר להגיד. אני לא ראיתי את הכתבה הזאת בחדשות 13 על הגרביים, מישהו ראה את זה? אני ראיתי, אני חייב להודות שבראייה ביקורתית היה משהו די מעוות בקלטות האלה, כי הרי כל קלטת או הקלטה של מישהו, מישהו הקליט. יש שם תחושה של דיבוב. אני ראיתי... של דיבוב? מדבבים מישהו. יש שיחה בין שתי עוזרות. לא, תשמעו, זה לא צחוק. תחזור אותו אולם. גרביים במקרר! גרביים במקרר! תן לי יריב, נשמע כמו בפיסט. אני אשים סימן שאלה כמעט קונספירטיבי. זה באמת משהו קצת הזוי. מי רצה להדליף את הדבר קצת הזוי הזה? יש סיפורים מסמרי שיער על איך... זה לא העובדות הדליף פה? אני לא מבין. אני אומר, יש סיפורים מסמרי שיער אמיתיים מבלפור. איך אתה יודע שהם אמיתיים? זה אחד הסיפורים הפחות אמינים בעיניי. תגיד לי, מה יהיה ביום שהגעתי שבלפור? איך אני יודע? איך נתק מהמושג בלפור? בניגוד לכל היושבים פה בשולחן ובניגוד למאות האנשים שמדברים בביטחון מלא בתקשורת, לי יש מאות שעות בבלפור, לא ראיתי שום דבר מהדברים שמוזכרים פה. יש לי מאות רבות של שעות שם, אז... אתה פותח את המקרה, ובאל המקרובי שישב פה אתמול, אמר ששרה היא פסיכולוגית בבית ספר של הבת שלו, הבת שלו זה, ושהיא מעולה. חבר'ה, היו כבר הליכים משפטיים עם משפט. בסדר, אנחנו כבר מזמן על המושג הזה, הליכים משפטיים לא עושה לנו את המדיעות. והם מדיעות באמת קשות. אני רוצה להגיד לכם משהו אחר. אולי די, אולי די עם הצהוב הזה, אולי די עם השטויות האלו. בסופו של דבר צריך להבין שראש ממשלה בעתיד יתחלף, יבוא מישהו אחר, הצהוב הזה יכול להימשך. מה זה יכול? הוא יימשך בטוח. חייבים... ישנו את השם רחוב שלך. חייבים להפסיק עם ההתאמות הזאת. כן חשוב, תקשיב, כן חשוב. תקשיב, אם יש דברים בגו, ועוד איך, ועוד איך, ועוד איך צריך גם לדווח עליהם, תקשור את התפקיד שלה. אבל לצערי, מה שאני רואה, ועוד פעם, אף אחד לא יכול לחשוד בי כבביסט או בביסט, לא יודע מה. אני רק אגיד דבר, משפט פשוט וברור. הצהוב הזה,
והתקשורת הזו, בצורה הזו, זה דבר שהוא לא מקובל. יש תקשורת מקצועית, אף אחד לא מבקש גם להגביל את התקשורת. גם בערוץ 20, אני רוצה גם שימשיכו להגיש את הדברים האלה. אני אבל לא משפט עליו. אבל תפסיק עם הדבר הזה, נקודה. רק דבר. היום בבוקר, לראשונה מזה שנים, יצא לי להאזין לגלי צהל בדרך לתל אביב. שמעתי את רזי ברקאי את הפתיח שלו. ראינו עכשיו את הדברים של נתניהו. לשיטת רזי ברקאי זאת הסתה. לשיטת רזי ברקאי, מה שנתניהו אמר על דוברי מערכת המשפט, תכף נדבר גם על עוד הסתות. שלא מחפשים, מחביאים את הכביסה המלוכלכת של הפרקליטות, זאת הסתה. אתה יודע, נסעתי באוטו, ואתה אומר, רגע, אני ב-1953 ברדיו הצבא האדום, יש פה איזה מיניסטריון אמת? לא, וזה דבר מדהים. יש אנשים שאנחנו לבקר עליו. מה שמדהים פה, שקלבן עושה סדרת תחקירים, וכל שבוע הוא מביא ניגוד עניינים שעוברים עליו, השופטת ברון, ונשיאת בית המשפט העליון, ומני מזוז מתגלה שהוא שיקר, וכל מיני דברים כאלה. ואין על זה כלום. נכון, אני לא יודע למה אין על זה כלום. למה אין על זה כלום? כי בעולמו של רזי ברקאי אסור לדבר על זה. התחקירים האלה זה על דברים קטנים, איזוטריים, ולא רציניים. זה שופטי בית המשפט העליון. אבל השאלה על מה? אבל תקשיב. אבל אתמול... בן אדם שורף שישה מרכזי דת, כן? הוא עומד לדין על זה. הוא עומד לדין, אבל איפה כולם? אם זה היה דתי ששורף... אם זה היה דתי ששורף... במה התחלנו את האייטם? מתקנים של הקהילה הגאה, אתה יודע מה היה פה? כי בקהילה הגאה נרצחו אנשים, אתה יודע. את האייטם, עם תקשורת שמקדישה שעות לדיונים על גרביים וסנו ז'וול. עכשיו, באותה תקשורת שמקדישה שעות לגרביים, לא מסוגלים לדבר על ניגודי עניינים של שופטים, על הפנסיה. אני רוצה להגיד לך, ארז, אני רוצה להגיד לך, ארז, כמי שמבל... א', אני מקנה בך על שנים שלא הזנת לגלי צהל, סחטן. דבר שני, אם יש לי... אני משדר מקביל לרזי, וחבל שאתה לא מקשיב לי, אתה מפסיד. אבל זה בגלל בן. אם יש משהו... יש משהו יפה בבלפור, ואם אתה אומר שיש לך שם מאות שעות, זה הסרטון תגובה של נתניהו, כי הצהוב, צר לי, אין מה לעשות, גם יהיה עוד שבוע, עוד שבועיים. עוד שבוע, שבועיים זה טוב. התדירות של הסרטוני תגובה של... עוד שבוע, שבועיים זה טוב. זה רחזק את האמון. חבר'ה, בואו נתעסק בדברים העיקריים. בואו נראה את הדברים הטובים בתקשורת, ולא הדברים הצהובים. בבניין פה עכשיו נמצא ישראל כץ. ישראל, אנחנו נקראים על אותו שם, רק שאני בעבודה אחרת ש... נותנת יותר שמחה לציבור. אבל אני רוצה להגיד לך, אתה לא מזמן היית שר התחבורה, ואתה בטוח יודע עדיין לסלול דרכים ולסלול כבישים. אז תסלול עכשיו את הדרך לפה ותבוא לדבר פה לקהל. תרד עכשיו מהמשרד שלך. תרדו עכשיו מהמשרד שלכם ותבואו לכאן ותדברו לעם ותדברו לאנשים שצריכים את העזרה שלכם. טוב, סיפור עצוב, סיפור עצוב. אני חושב, שלא יהיה פה מחלוקת. אין להם כסף, זה לא אנשים מפיקים עשירים שיש להם ספרים. יש פה אנשים, תאורנים, עובדי במה, אירועים, מותר לעשות אירועים משפחתיים עד 250 איש. והופעות אסור, מה קורה? אני יכול להבין את זה שאפשר אירועים משפחתיים, כי בסוף אתה לא יכול לדחות חתונה לאין קץ, וזה משהו... אבל אם מותר, אבל 250 זה... אבל אם החוק מתיר עד 250 איש, אז צריך להתיר אירועי תרבות עד 250 איש. אבל אז אירועי תרבות, אתה מכפיל את הסיכון. אני יכול להבין את ההיגיון, ואני לא שותף לציניות שמזלזלת. יש פה בעיה... שיש כאן אנשים שיש להם מקצוע, והמקצוע הזה הפך להיות לא רלוונטי בגלל שהממשלה עושה לא את כן. לעסוק. תיירות. נכון. ויש כאן בעיה אמיתית של איך להגדיר את האנשים האלה, כי רובם פרילנס, ואם אתה רוצה לפצות אותם, אתה צריך איזה קריטריון בשביל שאחרים לא יקבלו. אתה מבין שאני לא יכול לקבל את זה? אבל הבעיה הכי קשה בסיפור הזה, זה שנתניהו היום עוד פעם פגש איזה קבוצת ביטחוניסטים שרוצה סיפוח, כי לזה יש לו זמן, ואת החבורה הזאת... יריב, מה שאתה עושה עכשיו, אתה מקטין מהמאבק של אנשי התרבות וחבל. ואני רוצה לחזור לזה ולהגיד, וכן חשוב לי לעמוד כאן, ובטלוויזיה להגיד לכם שאני כן תומך במאבק שלהם, מהסיבה הפשוטה. אם הגיונית, אם מתירים אירועים עד 250 איש בחתונות ובר מצוות, אין שום סיבה שזה לא יקרה באירועי תרבות. אגב, זה מזכיר לי כמו במגרשי ספורט. אומרים לשחקנים אחרי שהם חוגגים שער לא להתחבק, אבל בזמן הקרנות כל אחד על השני. בואו, נו, קצת לוגיקה, קצת היגיון. אני לא חושב שמה שצריך להתיר זה את הכללים, צריך פה כסף. אתה אמרת לא מזמן, לפני שני אייטמים, שאנשים שאתה חונק אותם כלכלית זה מסוכן. אני לא חושב שהאומנים יכולים לאיים להוות איום ממשי על מדינת ישראל, אבל מגיע להם כסף והמון המון כסף. כדי לפצות אותם, להתיר אירועים, גם אירועים של 250 איש,
יכול להיות שצריך לאסור את זה. אצלנו אירוע של 50 איש זה משפחה גרעינית, אתה יודע. בכל אופן, 250 איש זה נשמע מוגזם. אם זה מותר לבר מצוות וחתונות, צריך להיות מותר גם לאירועי תרבות, לנקודה. זה לא... צריך לייצר... אין... אבל אתה רוצה... ישראל כתור זה אין אירוע 250 איש, ברוך השם. שלוש הנחות יסוד. אחד, מי שלא יכול להתפרנס בגלל האיסורים שיש על העבודה שלו, צריך לקבל פיצוי. שתיים, כסף לא גדל על עצים. שלוש, מדינה זה לוויתן גדול, ספינה גדולה, קשה לה לשנות כיוון, בירוקרטיה, לוקח זמן לייצר מבחנים כדי לתת למי שמגיע לו. בקיצור, אני מסכים איתך, צריך למצוא את הפתרון. אלה שלוש הנחות יסוד שבתוכן אנחנו חיים. זה צריך להיות יותר... שלא, הוא מפנה את הזמן, הוא לא מפנה את הזמן. זה שאין פעימות נוספות לעצמאים, זאת בעיה קשה ביותר. כי הפעימות האלה בהתחלה... עצמאים זה אני גם עצמאי וקיבלתי כסף, אבל עבדתי קצת, הם לא. בסדר, אבל היום אתה כבר עצמאי שעובד, ולכן אתה לא זכאי לפעימות הבאות. היכול להיות שצריך להקשיח את הקריטריונים. השאלה היא לא רק לוויתן, השאלה היא תשומת לב. האם זה מעניין את הממשלה, או שמעניין אותם החוק הנורווגי כחול לבן? חילי טרופר, שר התרבות, זה לא מעניין אותו. את חילי טרופר, שר התרבות, זה לא מעניין. כנראה לא מספיק, כי החוק הנורווגי זה מה שכחול לבן התעסקו היום. ולא הסיפור הזה. הציניות הזו, הציניות הזו. זה לא ציניות, זאת מציאות. תראה, בוא אני אסביר לך את תפיסת העולם הימנית. תפיסת העולם הימנית אומרת בהגדרה השמרנית, שמדינה זה גוף בינוני, אין בו את התחרות שיש בשוק חופשי. הפקידים יושבים עם קביעות עשרות שנים. יש לה את התפקידים שלה, בדברים מסוימים, אבל גם צריך להיות מודעים לחולשות שלה. עכשיו, אתם לא מודעים לחולשות שלה, אתם ישר הופכים את זה לרשעות, לרוע, לשחיתות, לחוסר אכפתיות. לעניין פוליטי, אנחנו עולם פוליטי, ובסוף פוליטיקאים רוצים את הבייס שלהם. ומה לעשות שהאומנים האלה, זה לא הבייס שלהם. האומנים האלה זה כל עם ישראל. אח שלי עובד בהפקות של אירועי תרבות. הם גרים שומרי כשרות. הם גרים בהתנחלויות, היו דולרים. היא מובילה המחאה הזאת, דווקא... אם הם היו מורים רבנים, אם הם היו עובדים במועצת הדתית... אם הייתי יודע שמדובר בהבימה, בתיאטרון אחד ובקרנות הקולנוע, הייתי אומר לך פה בראש, אל תיתנו להם שקל, שיתייבשו שילכו לממשלת גרמניה. דווקא יש משהו יפה לראות שיש באמת, כשאנחנו רואים איזשהו אומן או זמר מתבטא התבטאות פוליטית, אז כולם מדברים על זה. יש פה קבוצה מאוד גדולה של אנשים שלא מבינים בפוליטיקה. הם לא מבינים איך זה עובד ואומרים, איפה הכסף? תנו לנו, וזה לא קשור. רבותיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים. בואו נמשיך הלאה עם ענייני ההסתה כביכול לאלימות והדרמות. כן דרמות, לא דרמות, בואו נראה. אתמול איימו על חייה של שופטת בבית המשפט העליון. נתניהו כדרכו הוציא איזה חצי גינוי מגומגם, ומיד הוסיף שהוא גם הגיש תלונה במשטרה כי מאיימים גם על חייו, עשה איזה משוואה בינו לבינה. מאיימים עליה, אז מאיימים עליו. בואו נעשה סדר בעניין. בנימין נתניהו הוא אחד האנשים הכי מאובטחים בעולם. זה מה שקורה כשבראש המדינה עומד נאשם בעבירות פליליות. הוא לא בסכנה. טוב, תראו, מדברים פה על הסתה שעוברת גבולות, ובאמת השיח פה הוא נוראי, שיח מגעיל, וכל מי שגם ברשתות חווה את הטינופים מכל הכיוונים, מימין, משמאל, ובסדר, אנחנו מבינים איפה אנחנו חיים, זוועה וזה. אבל... בואו, כשמדברים על הסתות, בואו תראו לנו בבקשה על השופט פוגלמן, מה אמרו היום בחדשות שזאת הסתה, כן? תראו לנו בבקשה, דם יהודי אינו הפקר. דם יהודי הוא לא הפקר, הדביקו לו סטיקר על תיבת הדואר, וזה פתח מהדורות חדשות, לא יודע אם פתח, זה היה במהדורות חדשות, אני מניח שפתח גם. אני אענה לך את זה, נו. והנה, זה שפי פז והחבר'ה שלה מדרום תל אביב עשו את העניין הזה, הדביקו לו סטיקרים, ועל זה היום... פתחו מהדורות חדשות שדם יהודי בנו הפקר הסתה על שופט. תגיד לי, אנחנו השתגענו? אני אענה לך על זה משהו. שבאים אליך הביתה, לכתובת הפרטית שלך, ושמים לך משהו בתיבת דואר שלך, זה לא כמו לשים את זה ברחוב, או לשים את זה על איזה שלט, או אפילו לשים את זה בכניסה לבית המשפט העליון. שמגיעים לבן אדם הביתה... מה עשיתם למנדלבליט? מה עשיתם למנדלבליט בלי חודשים? באתם לתוך הסופר הבית כנסת שלו. ואתם התלוננתם, ועכשיו אתם עושים את זה ואתם אומרים... מה שמו לו, סטיקר? הנה, תסתכל, דם עצמאים אינו הפקר, זה הסתה? ינון, אני... מה זה? זה גרפיטי בתל אביב, זה הסתה הדבר הזה? אני אמרתי עוד פעם, כשאתה בא לבן אדם הביתה, לבית שלו, לבית של שופט, מה לעשות? אני רוצה ששופטים
לא יקבלו החלטות אני, אפילו. אגב, אז אני רוצה ושל מנדלבליט לה, באו לא באו בסדר. לוי, לאורלי לא לוי, בסדר. אנשים היא, שלכם, תנשארו את הגלגלים היום. אתה שמעת על זה? אתה שמעת? אתה רואה שלא שמעת? אתה רואה שלא שמעת? איך לא שמעת? אבל היא פוליטיקאית ולא שופטת. רגע, אין לי, ינון, אין לי אנשים שלכם, אנשים שלהם. אני יודע עליי אישית, גם לי הגיעו הבית עד הבית ושמו לי מכתב איום על החיים שלי בגלל מה שאני עושה והדרך שבה אני בעצם מציג את הדברים שאנחנו צריכים לחיות כערבים ישראלים כאן במדינת ישראל. ערבים שמו לך? גם וגם. אני גם יהודים? אני מקבל משני קיצורים. כי בסופו של דבר, מה שאני מייצג זה הדיסוננס, או בעצם ההפך מהאג'נדה של הקיצוניים מהצד הזה והקיצוניים מהצד הזה. ולכן, מכתבי איום, איימו עליך יהודים? אני הגיע אליי גם ממכתב שאמר לי, לא משנה מה אתה עושה, לא משנה שאתה שירת בצבא, אתה מבחינתי ערבי, ולכן ערבי, כל ערבי, או בעצם אפילו המשפט הידוע, ערבי טוב זה ערבי מת. גם זה הגיע אליי, וגם ערבים ישראלים קיצוניים שהגיעו אליי ואמרו לי, תפסיק לעשות מה שאתה בוגד וכן הלאה. רגע, אני רק רוצה להגיד, אני רוצה להגיד הנקודה שלי. לפתוח, לצאת מהבית שלי ולגלות שיש לי מכתב או סטיקר או לא משנה מה, זה לא בסדר. וזה לא מקובל. יש גבול גם למחאה, צריך שתהיה מחאה. אגב, שלא יהיה טעויות. אני עם המחאה של אנשי דרום תל אביב, אני איתם ומזדהה איתם, אבל יש גבול. אתה חושב שהדבקת סטיקר זה עובר את הגבול? אני חושב שהדבקת סטיקר לתיבת הדואר האישית של אותו שופט, זה יכול כבר להתפרש כלעבור את זה. זה יכול להתפרש אולי כהטרדה, לא כהסתה לאלימות או איום בדרך. אבל יכול להיות. אתה מסכים איתי, שזה עובר לטעם הטוב. אני אגיד לך מה עובר לטעם הטוב. מה שעובר לטעם הטוב זה יאיר לפיד, שהולך וקורך בין ההסתה שבאמת הייתה כלפי השופטת ברון, לבין הביקורת הכי לגיטימית שיש למחנה הימין ולבנימין נתניהו נגד מערכת המשפט. הוא אומר שראש הממשלה מסית לאלימות, אני היום ראיתי אותו. והוא אומר את זה, וברור שאתה... אמרתי לי, תן לי דוגמה אחת שראש הממשלה מסית לאלימות. ברור שהוא לא מסוגל. אז הוא אמר שתופרים לי תיקים. עכשיו תראה, זה יאיר לפיד שהוא פוליטיקאי. אתמול ברוך קרא בחדשות 13 הציג תדרוך מגורמים בכירים במערכת המשפט, שאומרים שמה שנתניהו... עצרה הבוקר שלושה ראשי מועצות מקומיות מהצפון ומהדרום, בחשד לקבלת שוחד וטובות הנאה בתמורה להטיית מכרזים. החקירה כרגע בעיצומה ופרטים נוספים ישוחררו בהמשך. האם שחיתות במועצות המקומיות כבר הפכה לתופעה של ממש בארץ? מה זה האם שחיתות הפכה לתופעה? זו כבר תופעה מזמן. נראה שמדובר בבילטין, אתה נכנס להיות ראש רשות או עובד בכיר ברשות. הדרך שלך לחקירה ב-433 קוראים להם, היא רק עניין של זמן. אני ממש מבולבל. אתם מסבירים לי חודשים. אני רואה אותך מראש ממיליון קילומטר, אני רואה אותך מראש. אתם מסבירים לי חודשים. אתה איתי, יריב. שאם זה נתניהו, לא חוקרים. והנה יש כאן אנשים שהם לא נתניהו, והמשטרה, והפרקליטות, הכל בסדר. חוקרים. מותר לסחול עדי מדינה באיומים, מותר להמציא תקדימים עולמיים, מותר להתעלם מראיות. גם אנשים שהציבור לא מכיר אותם והם לא מפורסמים. עשו לשמעוני מאשקלון איזה תקדים בשביל להכשיר את הקרקע לנתניהו על ציבור חיובי. בוא מדובר על אנשים שלוקחים כסף לכיס. אני מרגיש שאני פה על דגל. זה פעם גרגר וגם שעון מקולטל. יכול להיות, יכול להיות. גם לעב 433 יכולים פעם בשנה לעשות את העבודה האמיתית שלהם, ו-364 ימים בשנה לעשות את נתניהו. יאללה, אני חושב שיריב נותן פה ספוילר שאחד מהרשויות המקומיות שילם לאיזה מקומון שם שייתן לו סיקור רועד. יכול להיות שעל זה מדובר. זה פשוט מטריף אותי. כל פעם אנחנו לוקחים עוד פעם סיפור לימין ושמאל, ואני אומר לכם, די גם עם זה, חבר'ה. יש פה שחיתות, כי יש פה שחיתות. רגע, בפטריוטים, אחי. אני בפטריוטים. בוודאי שזה עניין של מן השמאל. כי מערכת המשפט, רגע, יוסי. לדבר על התחזית, נגיע לבלפור. ואני בפטריוטים, ואני עדיין רוצה לבוא ולהגיד, יש פה דברים שהם מעבר. ואתה יודע מה, היות ואני קצת... זה יריב עשה את זה. שנייה. זה יריב עשה את זה. לא נכון, זה לא עבר ב-3-3 עשו את זה. שמערכת המשפט הופכת למכשיר פוליטי כדי לדכא צד אחד של המפה הפוליטית. לא מדכאים צד אחד. כל פעם שיתפו על זה, זה יהיה פוליטי. מה לעשות? אז אני רוצה לחזור. אני רוצה לחזור כן למהות של הדיון הזה, והיות ואני כבר מאחורי הקלעים קיבלתי גם עדכון שלצערי חלק מאותם חשודים הם באים מהמגזר הערבי הישראלי, ולצערי יש לנו שחיתות במגזר הערבי הישראלי שחייבים לטפל בזה. גם הנציגים הפוליטיים שלנו שכרגע לא עושים שום דבר למעננו, וגם המדינה
כמו שמצפה גם מהמשטרה לטפל בזה. כמובן, אני אומר, חזקת החפות נשארת עד שיוכח אחרת, אבל חייבים לטפל בכל נושא השחיתות. אני יכול להגיד לך רק ברמה המקצועית. קודם כל, אצלנו החרדים יש שחיתות. לא, אצלנו החרדים יש שחיתות. אין חבר מועצה, אין חבר מועצה מעולם, עבדתי עם חברי מועצה, שמופתע כשראש הרשות שלו נעצר. אין כזה דבר. יש משהו בעייתי שוועדת תכנון ובנייה נמצאת בידיים של הרשויות המקומיות, זה לא צריך להיות ככה. פיתוי גדול מדי. זה פיתוי בלתי אפשרי גם... כשחברי מועצה לא מקבלים אותך. רגע, אני אגיד לך גם משהו. זה כמו נערות וכדורגלנים. יש לי פתרון אגב, יון. ואגב, לנו אין פתרון לזה. יש. פה אין איחוד, אין איחוד של כסף. כן, אבל... יש פתרון לשחיתות ברשויות המקומיות, נכנס פה ועדות קרואות ונשים את אביחי מנדלבליט שיהיה ראש מועצת ערערה. לא, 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 רק בנושא הזה, ארז, בנושא הזה של תכנון ובנייה. רשות רשות, שלא מואשמים בשחיתות. גל מהומות והצתות נוסף בעיר אטלנטה. מתפרעים הציתו סניף רשת מזון מהיר ובסמוך לה נורה צעיר שחור נוסף. טוב, זה קצת נרגע שם באמריקה. עולמות שהיה תקרית. פחות, הייתה עוד תקרית שהרגו, המשטרה הרגה עוד שחור, הוא חטף את האקדח של השוטר, אז ירו בו. הוא מת, מפקדת המשטרה באטלנטה, היא ישר התפטרה, כבר לא רוצה עניינים, זהו, כאילו, הלכה הביתה. אבל הטרלול שם הוא טרלול מטורף. מפילים פסלים וסותמים לאנשים את הפה, והפוליטיקלי קורקט קוצר שם, זה כאילו... לא, אתה נתת מקודם איזה דוגמה, ארז, נכון? לא, אתמול הייתה ידיעה על היוצרת של הסדרה חברים המיתולוגית, שאתה יודע, אפשר להתנצל על זה שלא שילבת שחורים או מיעוטים אחרים בסדרה. נניח, אפשר להתנצל היום, את נמצאת ב-2020, את אומרת, לפני 20 שנה לא חשבתי על זה, בסדר. היא לא התנצלה, היא זחלה על הגחונה, והיא פרסמה התנצלות כאילו מינימום מצאו אצלה בבית 30 שלדים של אנשים שהיא שחטה וביטרה את גופתם. לא כאילו היא עשתה סדרה קומית ולא שילבה בדמות של שחורים. עכשיו, הטרלול, הפיסי המטורף הזה של לצנזר יצירות, להפיל את הפסל של קולומבוס, שבלעדיו לא הייתה הציוויליזציה המערבית שם בחצי הכדור הזה בכלל, להפיל, לבזות את הפסל של צ'רצ'יל, הבן אדם שעמד לבד מול היטלר. לא, הם לא הפילו אותו, הם רק כתבו עליו גזע, כן. חיללו אותו, זרקו עליו דברים, אתה לא לבד מפסות לגבי. יש טרלול יותר גדול. תגידו, אתה מבין שצ'רצ'יל הוא הבן אדם עמד לבד מול היטלר, כן? לא, היטלר במקומו היה עושה שם סדר, כן. יש טרלול עוד יותר גדול, וזה להאשים גם את היהודים בכל מה שקרה, בכל מה שקורה בזה. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם כמה דברים שאנחנו אצלנו בעמותה עשינו. כמו שאמרת, אנחנו גם עובדים בנושא הסברה, אז פתחנו קבוצת וואטסאפ סיירת הסברה, שבה אפשר באמת להצטרף ולהוריד פוסטים וציוצים וסטוריס שעלו שהם שקריים. אני יכול גם להגיד לכם שכבר הצלחנו להוריד עשרות פוסטים כאלו. וואלה. עשרות פוסטים כאלו. אז איך אתם מורידים אותם? אז מדווחים עליהם, ואוטומטית, כשיש לך מסה גדולה של אנשים שמדווחים על הפוסטים האלה, תוך כמה דקות, תוך שעה, הורדנו פוסט. אתמול אבל... תקשיב טוב, שהציג שוטר צ'יליאני, תקשיבו טוב, זה ממש מהשבוע האחרון. שוטר צ'יליאני דורך על, בדיוק באותה תנועה שחנקו את האמריקה, את פלויד, דורך על נער, וכתבו שם הפוסט הזה ששותף מעל 25 אלף פעמים, שתבינו כמה, וכתבו, שוטר ממג"ב, מצה"ל, הרג פלסטיני והעולם שותק. אנחנו הצלחנו תוך פחות משעה להסיר אותו, והסיירת הזאת היא ממשיך. הסיירת הזאת, אגב, סיירת יהודית ערבית, כן? אני רוצה להזכיר ארז שהוא צוחק על חברים, שיש במדינת ישראל לא מעט אנשים מזרחיים, שמסתכלים על כל התוכניות של פעם, קרובים קרובים, וסיבה למסיבה, ורואים הגמוניה, הגמוניה אשכנזית. אז מה צריך, להסיר אותם מהוויודים? לא, לא להסיר אותם. ודרך אגב, גם אין שם זה, אין שם... אין שם חרדים, אגב. לא, נכון, וגם יש שם ערבים. יש שם את יורם גאון, מי שזה חסר לו משהו. אבל אני כן חושב שהיום יוצרים ישראלים חושבים פעמיים לפני שהם מייצרים יצירות. לא, אבל הוא מדבר, אנחנו מדברים על זה שחנף עם הרוח מורידים מהארכיון. כל פסל צריך להוריד, ולא כל פסל גם צריך להשאיר. ויש כמה אנשים שהם באמת חלאות שיש עליהם פסלים בארצות הברית. יש טרלול, מי שמוריד את, חלף עם הרוח באמת עושה עוול, דרך אגב הוא גם משרת רק את הסרט שרואים אותו הרבה יותר. צריך איזה גבול, אבל לא להגיד שהכל טרלול, ואני אומר לך שיש פה גם בארץ לא מעט ישראלים שמרגישים אותו הדבר. שנייה. אל תחפש לי פה אפליות מלפני 40 שנה, תסתכל על אפליות של היום. לאנשי ימין אין היום סיכוי בתרבות הישראלית, לאנשי ימין אין סיכוי באקדמיה הישראלית. ותסתכל על מזרחים
מזרחים היום. לא לפני 40 שנה. על מזרחים היום שיש אפליה ולא נותנים להם לפתוח את הפה, שכל מזרחי שאומר שיש אפליה אומרים שהוא בכיין. דבר איתי על זה, לא לדבר איתי על גם בתקשורת, אגב. ראיתי את הפרסומים שהיהודים אשמים, על אמיתי, היהודים אשמים במצב בארצות הברית. אני אפילו לא רוצה להגיד אנטישמיות, אבל יש משהו לפעמים שהמחאה עוברת את זה, ואז אתה מגלה, סופה מעיד על תחילתה, הכל תרלול אחד גדול. מחאה שהתחילה ככאב ונגמרה כבר בכל מיני מעמדים קיקיוניים. אוקיי, בקיצור, העולם משתגע, רבותיי, נראה שאין מנוס אלא... אנחנו עם האדם של פלויד עופים מצות. אין מנוס אלא לצאת לפרסומות. חזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז יאללה תקתק. יריב. נקודת האור שלי, היה פעם פינה כזאת בפטריוטים, גלגול קודם, נקודת האור שלי זה חייל גולני שנאבק באותם מתפרעים ובעצם מגן בגופו על אותו פלסטיני, ובזכותו הם גם עומדים לדין, כי אם לא היה שם חייל ישראלי ולא היה שם מהלך כזה של חיילים מול מתנחלים, לא היינו שומעים על זה, אף אחד לא היה עומד לדין, לא היו עוצרים אף אחד. צריך לזכור שחיילי גולני אחרים, כמה ימים קודם, כבר הואשמו והורשעו בהכאה של פלסטינים כפותים. כך שכשמדברים איתי על צה"ל ועל חיילים ועל חסינות לחיילים, אני נותן צל"ש למי שמתנהג כמו שצריך, ומי שלא... יוסף. אני אתקתק, אבל לפני זה תגובה קצרה. צה"ל הוא הצבא הכי מוסרי שיש בכל ארצות צבאות עולם, זה אחד, ושניים זה כבר הוכח מספר ומספר פעמים. לגבי הטיקטוק שלי, אני רוצה לדבר איתכם על... מה, או בעצם למה אני כן רואה שמגפת הקורונה הגיעה והביאה משהו חיובי. כי בפעם הראשונה מגפת הקורונה הביאה לתודעה ולתקשורת את העובדה שערבי ישראל הם חלק ושותפים לחברה הישראלית. ולכן אני מאוד מרוצה מהנושא הזה. רואים יותר שותפות. ישראל. יהדות. ישראל. שירו. כן. יהדות, לא כל יום פורים, מכירים את המשפט הזה? אז זהו, שהיום קצת כן. כף ג' בסיוון, זהו תאריך העברי היום. קבלו את הסיפור ב-20 שניות שנותרו לי. המן גזר להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, בסוף, כמו שכולנו יודעים, הרגו אותו. באו מרדכי ואסתר עם בקשה צנועה, תנו ליהודים רשות להיקהל ולעמוד על נפשם כנגד הקמים עליהם. בחודש השלישי, ב-23 באו חודש סיוון, כתוב במגילה, הבקשה הצנועה הזאת אושרה. אלפי שנים אחרי, אנחנו עדיין זקוקים לאישור הזה לפעמים. יש לי עוד 5 שניות. ארז. כן. יואב יצחק, המו"ל והעורך של אתר News One, פרסם כבר לפני שנתיים שמינויו של אביחי מנדלבליט ליועץ המשפטי לממשלה בוצע בדרכים פסולות, וכי מנדלבליט נמצא במצב חלש כשהוא סחיט ולחיץ על ידי פרקליט המדינה שי ניצן. פרסומים שעכשיו הוכחו עם הפרסומים האחרונים של אילה חסון. יואב יצחק הוא התחקירן והעיתונאי מספר אחת בישראל בשני העשורים האחרונים. ועכשיו תשאלו את עצמכם שאלה פשוטה. איך ייתכן שאדם שחתום על הכי הרבה הישגים עיתונאיים בישראל לא מועסק באף כלי תקשורת מרכזי? וזהו, בזה תמו שידורנו לערב זה. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. תודה לארז תדמור, תודה ליוסף חדד, תודה לישראל מאיר וליריב אופנהיימר. תודה לכולכם, תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 21:00. עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב. ביי, צ'או, להתראות.